שלום לכולם. מה שלומכם? איך מרגישות הבוקר? מעולה. כפי שתף אתכם, גם אני מרגיש הבוקר מעולה. אבל אספר לכם שגם אתמול הרגשתי מעולה. ואתמול באו אליי אנשים, אמרו לי, הרב, מה יהיה? כאילו, תגלה לנו. אולי יש לך רוח הקודש או משהו, תספר לנו מה קרה, מה יהיה. אמרתי להם, אני לא יודע מה תהיה התוצאות, אני יודע שיהיה טוב. אמרו לי, איפה אתה יודע? אנחנו בתהליך של טוב. אנחנו בתהליך של טוב, החל מקום המדינה. לא יודע אם אתם כל כך יודעות וזוכרות, אבל בקום המדינה, בבחירות שהיו בראשונות או השניות, לא זוכר, היו נראה לי 60 מנדטים למפלגת העבודה, משהו כזה, ועוד מספר גדול למפ"ם. מפ"ם זו הייתה מפלגה, מפלגת הפועלים המאוחדת, זו הייתה מפלגה שהאמינה שסטלין הוא שמש העמים. סטלין? אני חושב אחד, אם יש אויבים, אם היו אויבים לעם היהודי בהיסטוריה, אחד מהם היה סטלין. היטלר ידוע, המן ידוע, סטלין היה אחד מהם. אויב מר לעם היהודי, שונא ישראל ברמת מטורפות. אבל הייתה מפלגה פה לגיטימית בארץ, לקרוא לו מפ"ם, שהיא הייתה מעריצה שלו. הם קראו לו שמש העמים. כשהוא מת, העיתון שלהם פרסם כותרת, קבתה שמש העמים. מפ"ם לדעת, מפ"ם זה מפלגה שבשלב מסוים הצטמקה והצטמקה והצטמקה והגיעה לגבול החסימה, ואז היא התאחדה עם מפלגה שקראו לה רץ, שהייתה של שולמות אלוני, שהייתה כאילו מפלגה אנטי-דתית, וביחד יצא מרץ. המם של מרץ זה מם של מפ"ם. מפ"ם זה מפלגה שחרתה על דגלה, סטלין הוא שמש העמים. והייתה מפלגה מאוד משמעותית במדינה, מאוד גדולה. חברה בקואליציה, שרים היו מטעם מפ"ם. והיום הם, אם אחרי האיחוד עם רץ, הם, תלוי איזה שעה אנחנו מדברים ביום, ביום זה, יש שעה שהם מתחת לאחוז החסימה, יש שעה שהם מעל אחוז החסימה. זה לא משנה כבר איפה היו לפני או אחרי. זה ברור שהם, שהמחשבה הזאת הולכת ומצטמקת. יש לו תהליך של הצטמקות, אתם מבינים? היום הם התביישו, תגידם שחשבתם שעשתה לנו שמש העמים. אבל הייתה תקופה שכך חשבנו. למה חשבנו ככה? למה חלק חשוב מעם ישראל, חלק חשוב? קיבוצים, מפ"ם זה הקיבוצים. למה הקיבוצים? אלה שהיו הפייטרים הכי גדולים. איך זה מסתדר שהם מצד אחד קיבוצים של פייטרים והסיירות והטייסים ופפפם, והם אלה שחושבים שעשתה לנו שמש העמים? התשובה היא, חטא המרגלים. פירוש, חטא המרגלים זה, או חטא העגל, זה שני צדדים של אותו מטבע, של אנחנו חגבים, והעגל של מצרים הוא האלוהים. ובלשון הנביאים, זונחים באר מים חיים, והולכים לחצוב בארות נשברים אשר לא יאכילו המים. יש לך משהו הכי טוב בעולם? אתה זונח אותו, לוקח משהו יותר פופולרי, שהוא לא שווה כלום. למה הם האמינו בסטלין שהוא שמש העמים? כי הוא אמר, אני הולך לעשות עולם יותר מתוקן, יותר, יש שלום עולמית, יהיה אחווה עולמית, לא יהיו עשירים שינצלו את העניים, לא יהיה זה, לא יהיה דת שתפריד בין אנשים, יהיה עולם אחד, מתוקן, השם אחד ושמו, לא, לא השם אחד ושמו אחד, סטלין אחד ועולם אחד. עולם, וואי, אנשים סגרו את הגמרות, סגרו גמרות מבית המדרש, גזרו את הפאות, זרקו את הכיפה, גזרו את הזקן, אכלו את חיילים של סטלין, של לנין.
זה מה שקרה בעם ישראל. זרקו באר מים חיים, הלכו לחצוב בארות נשברים ושלא יאכילו המים. אנשים טובים, מתוך רצון להביא לעולם גאולה. ולהסתבר שהאדם שהם אסור נפש בשבילו, הוא בסוף רוצח המונים, שונא ישראל. אבל לקח לו זמן להתפכח. ואני מספר את הסיפור הזה כדי להבין שלוקח לנו כחברה זמן להתפכח. אנחנו כעם היום גם כן מאמצים אג'נדות זרות. בורות נשברים, אכילו המים. אולי נלך עם הפרוגרסיבים האלה, אולי זה יביא שלום לעולם, נלך עם הפרוגרסיבים האלה, אולי זה יביא שלום לעולם. זונחים את הבאר מים חיים שלנו. הולכים לבורות נשברים, זה כל הבחירות. האם אנחנו צמודים לבאר מים חיים שלנו? או לבורות נשברים של כל מיני תרבויות זרות? כן, ממש כך. האם אנחנו נכנעים לאיחוד האירופי, עם כל הגחמות שלו? או לביידן? סליחו לי, לא נעים לומר. סיני. אני מתבייש לומר, אבל כל אחד, יותר מדי פעמים כבר צילמו אותו בחוסר קשר בין מילה למילה. לאחרונה הוא שכח שאיזו חברת מפלגה שלו נדרסה, מתה. בחודש, חודשיים אחרי שליוו אותה לבית עולמה, הוא מחפש אותה. הוא לא, אתה לא זוכר? אירוע כזה טראומטי, אתה לא זוכר? תרצו כמה תראו, אבל זה אחד מני רבים. הוא, הבור הנשבר הזה, הוא ינחה אותנו במה מת ובמה שקר? הבור הנשבר של אירופה שלא יודעים לכנהל את עצמם, הם ינהלו אותנו? אנחנו צריכים אומץ. לדעת לאחוז בבאר מים חיים שלנו. ואני אומר לכם, בנות, זה לא סיפור על אחרים, זה סיפור עליכם. כדאי שתשימו לב. מדינת ישראל היום, בתהליך מדהים, בחרה באמונה. בחרה באנשי אמונה. זה עובדה. עובדה חד משמעית. בין אם זה הציונות הדתית, בין אם זה ש"ס, בין אם זה אגודה, ובין אם זה ליכוד, שחציו אנשי אמונה. ואמרה לא לאלה שבאו בכל שם כל מיני אג'נדות פרוגרסיביות. עכשיו, זה מוטל לפתחנו. לא לפתחו של בן גביר וסמוטריץ' ודרי וגולדקנופ. זה לפתחי כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו צריך להבין. העם בחר דרך אמונה. עכשיו אנחנו יכולים לקחת את הכוח הזה ולהשתמש בו? להוביל? נבחרתם להוביל! מה אתם עושות עם הכוח הזה? יש לכם פתרונות, תשובות? אם לא, תגידו טוב, גם אתם לא שווים כלום. יש לכם תשובות לבעיות חברתיות? תשובות לבעיות ביטחוניות, תשובות לבעיות בינלאומיות, לבעיות כלכליות, לבעיות דיור, יש לכם פתרונות? קדימה, תנו, תבצעו. זו הדרישה היום. אני מהבוקר יושב עם גם חבריי הרבנים, גם עם אנשי ציבור נבחרים, לדבר על זה. גם עם אנשים מהאופוזיציה, אלה שכעת הפסידו. חברים שלי, שרים בממשלה הנוכחית, שאני חולק איתם כמובן, לא מסכים איתם, אבל הם חברים שלי. מדבר איתם. אתם כאופוזיציה, איפה האחריות שלכם? מה אתם עושים עכשיו? עכשיו אתם תהיו עכשיו ביבי ישלוט, לפיד וחבריו יהיו באופוזיציה. מה אתם עושים? איך אתם מתנהלים? גם עליכם יש אחריות.
גם כאופוזיציה יש עליך אחריות. כי באמת בסופו של דבר אנחנו עם אחד. גם אנחנו חלוקים בתוכנו. אנחנו עם אחד שצריכים... שהעולם מצפה לשמוע את מה שיש לנו לומר. אני הזכרתי את זה בעבר, אני רוצה להזכיר את זה פעם נוספת, כי זה חשוב בעיניי. יש מאמר שכתב צ'רצ'יל, אחד המנהיגים הגדולים בעולם. ממש. מנהיג שהעולם חייב לו הרבה. היה מנהיג של בריטניה, בתקופת מלחמת העולם השנייה. הוא היה חלק מהקואליציה שהכניע את החיה הנאצית. אנחנו חייבים לו המון. העם היהודי ודאי חייב לו המון. אנשים שפכו את דמם בשביל... בשביל להכריע את החיה הנאצית, שהיא אימה על שלום העולם, אבל יותר מכולם היא אימה על החיים שלנו. לא כל מה שהוא עשה מוסכם עלינו, אבל הוא היה מנהיג, מנהיג שהצליח לגייס את העם שלו, למאבק לא קל, כולם מכירים את המשפט המפורסם שלו, לא באתי להבטיח לכם חיים טובים, באתי להבטיח לכם דם, יזע ודמעות. זה המשפט שכולם יכולים לו. אחד המשפטים, הוא היה גאון, ואחד המאמרים הגאוניים שלו, הוא כותב ב-1920, לפני 102 שנה, נכתב לעם היהודי. הוא אומר, אתם העם הכי חכם בעולם. הכי חכם בעולם. הממציא הכי גאוני בעולם. העם המבורך ביותר בעולם. כלומר, זה לא רק כתוב בתנך, זה גם בפועל, במציאות, כולם רואים. אין ממציאים יותר מהעם היהודי, אין יותר חדשנים מהעם היהודי, אין יותר מבורכים יותר מהעם היהודי. ואתם לפעמים שוכחים את עצמכם. ותורמים את הכישרונות שלכם לסטלין. לרוסיה. הוא אומר, רוב המהפכנים ברוסיה, שעשו את המהפכת אוקטובר, מה שנקרא מהפכה... שהפילה את הצאר והבליחה את, את, את לנין, היו יהודים. הרוב הגדול יהודים. יהודים שרצו לתקן את העולם. זאת אומרת, אתם מביאים אסון לעולם. עם כל הכישרון שלכם, במקום להביא ברכה, אתם מביאים אסון. אתם צריכים להיות דבקים בערכים שלכם, בארץ שלכם, בארץ ישראל, או ברוסיה, או במוסקבה. מכתב אמיתי, גאוני, שאני מקווה שהוא ישפיע על כמה אנשים, ברור שהוא ישפיע על כמה אנשים. אבל, כמו שכולנו יודעים, גם כשקורש כותב מכתב לעם ישראל, לכו לארץ ישראל, תקימו את בית המקדש, תוצאה הייתה אפס. מה זה אפס? 40,000, 42,000. זה יפה. מזה צמח עם ישראל. אבל הרבה, אמרו, אז עם, טוב לי בבבל. גם כשצ'רצ'יל כותב את מה שהוא כותב, וגם שהעולם מצעיר את הצהרת, מאמץ את הצהרת בלפור, בחבר הלאומי בסן רמו, העולם, הגלובוס, המדינות המנהיגות בעולם אומרות לעם ישראל, לכו לארץ ישראל שלכם, קחו. זה יותר משמעותי מהצהרת בלפור. העולם, חבר הלאומי, זה העולם של אז, זה האום של פעם. קחו את ארץ ישראל שלכם, יאללה, עם ישראל, קדימה, צא מאירופה, צא מרוסיה, צא מאמריקה, בוא לארץ ישראל. מה התוצאה? מעדיפים את הדולר. מעדיפים את הסטרלינג. מעדיפים את החיים הטובים בווינה. חלק עלו. מאלה שעלו, נבנתה המדינה. מאלה שדבקו בעצמם, נבנתה המדינה. מאלה שהלכו לבורות משברים אשר לא יאכילו המים, יצאה שואה. השאלה הזאת היא שאלה שמתי פתחנו היום. אומנם לא באותו ווליום כמו שהייתה לפני 100 שנה. אבל היא עומדת לפתחנו היום גם כן. מה זה חטא העגל? לאמץ בורות נשברים או לאמץ את האלוקים שלך? תבחר. מה אתה מאמץ עבודה זרה מטופשת? למה? כי מזהב נוצצת? מה? אתה מעדיף את הצעת הנחש או הצעת אלוקים? חטא אדם הראשון. אתה מעדיף את ה... פרופסורים הפרוגרסיביים בקנדה על התורה שלך? זה מה שאתה מעדיף?
אקדמיה שהיום פה ומחר בהשפעה של ההיסטוריה? זה מה שאתה מעדיף? אנחנו מובילים דגל של באר מים חיים. שהוכיח את עצמה. פעם אחר פעם לאורך ההיסטוריה. אבל זה לא עוזר. כי כל דור מחדש אנחנו צריכים, ננסים להתמודד מחדש על השאלה הזאת. ועל זה היה הבחירות. ואני רוצה לחדש לכם ולומר לכם שהבחירות האלה יהיו גם בעוד 10 שנים. לא באותו מקום, במקום יותר גבוה, אבל יהיו בעוד 10 שנים גם כן. וגם בעוד 20 שנה. ואתן, בנות, תצטרכו להיות אלה שיושבות על ההגה. ולהוביל. וכל מה שלומדות פה עכשיו זה ללמוד, להתאמן איך להוביל. בין אם זה להוביל כשרה או כחברת כנסת, ובין אם זה להוביל כמורה או כמנהלת או כאימא בבית. זה לא משנה. או בכל מקום שאת נמצאת. תמיד את מוקפת באנשים שאת משפיעה עליהם. מה את משפיעה עליהם? באר מים חיים או בורות נשברים? על זה הבחירות. אבל לא רק 1 ל-4 שנים או 1 לשנה כמו שבזמן האחרון, אלא כל יום מחדש. כל יום מחדש זה הבחירה. ברוך השם, עם ישראל מתקדם עם הבחירות שלו. כי לפני 100 שנה היינו צריכים לבחור בין סטלין ולנין לבין לייבש את הביצות. ברוך השם, עם ישראל בחר ארץ ישראל. התייאש כבר מהמהפכה הקומוניסטית. התברר שבאמת בורות נשברים, אבל חלק התייאשו מוקדם, חלק התייאשו מאוחר, התייאשו ממנה. ובחרו בארץ ישראל, ורוב עם ישראל כבר בארץ ישראל. אלא הם רוב או כמעט רוב. והבחירות שלנו היום הן עולות מדרגה. אני אספר לכם להמחיש מה זה עולות מדרגה. כשיאיר לפיד הלך אתמול להתכונן ליום הבחירות, לבחירות, אז חוץ מכל הפעילים שמסתובבים בכל הקלפיות וכו', וכל המשכנעים, הוא הלך, שם כיפה על הראש והלך להתפלל בקבר של אבא שלו, טומי לפיד. וגם נתניהו קם בבוקר, שם כיפה, הלך לכותל להתפלל. שני המנהיגים, זה מימין, זה משמאל, הולכים להתפלל. כשאני הייתי בגלכם. אני עוד זוכר כמו עכשיו. מיום שהייתי ילד, זה קרה. מיום שהייתי ילד. אבל גם כשהייתי בגלכם, היה מילה שאסור להזכיר. לא היית יכול לפתוח רדיו ולשמוע אותה. מילה שהיא חרם. אסור לומר אותה ברדיו. איזה מילה אסור לומר ברדיו? ברוך השם. לא יומה, נכון? אני אומר לכם, כך היה. לא היה שדרן ברדיו שהעיז לומר את המילה ברוך. אם לא אומר, הם מפטרים אותו. איך אני יודע? איך אני שמתי לב לזה? כי אני זוכר בתוכי עד קטן. היה לנו רדיו כזה גדול. מדי פעם אמא הייתה פותחת ואינו שומעים. והם מספרים על הצלחה של מדינת ישראל. היא אומרת לו, למרות לקריינית, כן? שהיא לא שומעת אותה כמובן. תגידי ברוך השם. אני אומר לה, אמא, היא לא שומעת אותך. לא, אבל אני אומרת, אבל אתה שומע אותי. היא כל פעם הייתה מהירה לקריינית, ברדיו. תגידי ברוך השם, תגיד ברוך השם. אבל לא אמרו ברוך השם. וזה נשמע לכם הזיה, נכון? נכון זה נשמע לכם הזיה? תגידו את האמת. נשמע לכם הזיה. ככה זה היה. זו הייתה האווירה השולטת במדינה. שגיד ברוך השם, זה פרימיטיבי, זה מיושן, זה ארכאי, זה לא... אנחנו פה בקדמה, אנחנו פה בהצלחה, אנחנו פה בטוב. אידיאולוגיה שלהם ומה שהחזיק אותם בעצם בהקמת הארץ, זה האידיאולוגיה שהם המציאו לעצמם, שהיא חילונית וזה, וזה היה כאילו דת בשבילם, חילוניות. נכון, לא, אני מסכים.
מה שאתה אומר, זה היה נכון. אבל בסוף זה היה. אגב, כל הפקות הדתיות אז בתקופה ההיא, כמה היו? כולם. לא היה שס אז, היה אגודה, היה פועלי אגודה, דלת, והיה מפדל, מזרחי. נדמה שכולם יחד היו 6 מנדטים, אני חושב, 7 מנדטים. פועלי אגודה היה 1, ג' היה 3, מזרחי היה 3 גם כן, או 4. קיצור, זה הכל יחד. לא היה הרבה. זה היה כל הציבור. היום, מפקד הדתיות, ‫35 מנדטים, רק המפלגות הדתיות. ‫36 אני חושב. ‫רק לבד... ‫-זה כולל בי. ‫לא כולל בי, רק ש"ס, אגודה, ‫הציונות הדתית, ביחד זה... ‫30 ומשהו, 22 ועוד 15, 37. תוסיפו על זה חצי מהליכוד שהם דתיים. אתם מבינים מה קרה פה? איזו מהפכה קורית פה? שאפילו המפלגה הכי חילונית, יש עתיד, מבינה שהמפתח הוא, לך תתפלל, להתפלל לניצחון. זה לא יאומן, המהפכה הזאת. אנחנו בדור של מהפכות. שהתחוללו בעבר, תראו, תזכרו מה לפני 100 שנה ומה לפני 60 שנה. ומה קורה היום? מה יקרה מחר? ומה שיקרה מחר זה אתם. כי השינויים האלה לא מתחוללים מאליהם. הם מתחוללים כשמחוללים אותם. ברור שעל כל צעד שלנו הקדוש ברוך הוא עושה את שלו. אבל זה כך עובד. אתה עושה את המסירות נפש שלך, השם עושה את המסירות נפש שלו. כמו חנוכה כזה, כן? אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. והשם אומר, אתה השתדלת, התאמצת, מסרת הנפש, גם אני. ואז נס חנוכה. אבל זה מתחיל בהתאורת הדלתתא. וגם אנחנו, הרבה התאורת הדלתתא, ורואים ברכה. וזו ברכה שאנחנו צריך כולנו אותה להמשיך לבצע. לחבר את עם ישראל לבאר המים החיים. עד כאן השיחה לסיכום הבחירות. עכשיו שאלות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש שאלות? הזכרתי מקודם שהבוקר ביליתי את זמני בטלפונים לשרים וחברי כנסת מהאופוזיציה, מה שיהיה אופוזיציה. אמרתי להם, חייבים להפסיק עם השיח המכוער הזה. אי אפשר לקרוא לנתניהו מכונת רעל, או מכונת ציאניד, או היטלר, או חולי נפש, או כל הביטויים האלה, זה בלתי אפשרי. הדבר הכי חשוב לעם ישראל היום זה האחדות. והביטויים האלה זה הכי מסוכן. זה פשוט ביטויים מסוכנים. והם מתחרים אחד בשני, מי יגיד מילה יותר... כבר מכונת רעל לא מספיק זה, מכונת ציאנית. זה ביטויים שחייבים לעצור אותם, כי בסופו של דבר, זה ביטוי גורר ביטוי. כשאתה תגיד מכונת רעל, גם אני אגיד לך מכונת רעל. כשאתה ערב רב, אני יודע מה, חסר ביטויים של... שיביאו שנאת חינם. אמרתי להם, תקשיבו, מה שקיבלתם, סתירה, זה רק בגלל זה. אבל גם הימין של עכשיו, היה לו לא מעט התבטאויות מחרידות בשנה האחרונה. הרבה אמרו לי את המשפט הזה, ושאלתי אותם, תנו לי דוגמה אחת. מוזמנת. ממשלת זדון, הממשלה הנוראה, זה ש... כן. אני מסכים שזה, ממשלה נוראה זה לגיטימי, אבל להגיד מכונת רעל, היטלר, סטלין, זה מילים חריפות מדי. רוצח, לאחרונה, קראו לו רוצח, שבוע שעבר. מירב וחלק קוראת לנתניהו, רוצח. היא עצמה, אני חושבת שכף.
כן, כן. איך יושבת נכנסת? אני אומר, המציאות היא, זה מציאות של מילים שאסור שיאמרו. אסור לומר את המילים האלה, אסור גם מילים אחרות, אני מסכים איתך, זה לא משנה מי... אני אומר, בסך הכל, בסוף, רמת המילים השליליות שבאה מכיוון של שמאל לימין, היא מטורפת. מטורפת, אתה יכול לנסוע, כל נסיעה אחת מצפת לירושלים, אתה רואה 50 קשרים שכתוב עליהם שקרן, ולא יודע, כל מיני ביטויים, שלא, לא טוב, שגם אנחנו לפעמים משתמשים בהם, ולא נכונים. צריכים לעשות שיח מאחה, והאמת והשלום יעבו. יש לך מה לומר, תאמר את מה שיש לך, תעשה מה שאתה מאמין בו, אבל לא באופן של שנאת חינם. ונגררנו בפנים אחות לשנאת חינם מאז הקריים מיניסטר. לפי דעתי, הם חטפו סטירת לחי בגלל זה. העם אומר, אני לא רוצה את השנאת, הפילוג, לא רוצה. כמה אתה יכול ללכלך? כמה אתה יכול לקלל? כמה אתה יכול לומר מכונת רעל? לא לעניין, לא לעניין. צריך להפסיק עם זה. וזה אנחנו. אנחנו צריכים קודם כל לא להיגרר לזה, ואם נגררנו לזה באיזשהו מקום, צריך להפסיק עם זה. אבל יש כאלה שלקחו את זה כשיטה. מה זאת אומרת? ראש הממשלה אומר מכונת רעל. ראש הממשלה, לפיד, קרא לנו כוחות האופל. מה, אנחנו כוחות האופל? מה? לא הגזמת קצת. כוחות האופל. נראה שהשיטה עובדת להם, אבל... לא, הנה, לא עובדת. הבחירות האלה הוכיחו שהעם בוחר אהבה, בוחר אחווה, ולא בוחר שנאה ופירוד. הנה, הוכיח. שנה אחת הם היו בשלטון, כתבו בעיטה, הלכו לכל הרוחות. כן. היו כל מיני אמרות של ש"ס, של כזה, אם אתם רוצים עולם הבא, תצביעו לנו, זה כל מיני דברים כאלה. מה הדעה שלך לגבי זה? אני לא אוהב את זה. לא אוהב את האמירות האלה. למרות שיש בהם משהו אמיתי. אם תצביעי לי, אז ניתן לך דונה בחבר העולם הבא. לא, סתם. אני אבל אומר, יש משהו בזה שאדם, זה השפעה רוחנית, אבל זה באמת לא נכון. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדבר בעולם הזה. תצביע, אז יהיו יותר ישיבות, תצביע, אז יהיו יותר מקוואות, תצביע, אז יהיו יותר אוכל, ורוב הקמפיין היה כזה. אתם רוצים שינוי, שיהיה אוכל לרעבים, תצביעו לנו. וזה מתי רוב הקמפיין שלהם, והצליח. אני לא, אני רוצה לומר לכם, תקציבים על הדברים ש... לאכיל אוכל, לאכיל חתולים. נו, אז... אבל רוצה לומר ש... הדרגה של בין הדם למשהו מאוד נמוך. אני מסכים שצריך לטפל בנושאים הכלכליים. זה נקרא יוקר המחיה, אבל צריך להזכיר משהו חשוב. בישראל כמעט אין אנשים רעבים. זאת אומרת, יש אנשים, אני לא אומר שאין. אבל כמעט אין. כי יש פה הרבה אכפתיות מול אנשים רעבים. אכפתיות של העם. כן. בסוף, בשורה האחרונה, יש אכפתיות, גם של המדינה. היום אדם חולה יכול ללכת לבית חולים ולקבל טיפול רפואי טוב. בארצות הברית, בצפון אמריקה או בדרום אמריקה, אבוי למי שנדלג לבית חולים. כי הוא יקבל את הטיפול הכי גרוע. אני ראיתי במו עיניי, גם בארצות הברית וגם באירופה, רחובות מלאים הומלסים שישנים ברחובות, בקור מקפיא, חלקם מתים מקור. לא פעם ולא פעם, ראיתי את זה המון פעם וזה מזעזע. ישראלי שלו, שמגיע לפריז ורואה את זה, אומר אותם, אתם עושים משוגעים? תגידו לי, אנשים פה מתים. כפור. לא אחד או שניים. מאות. ברוך השם אין זה בישראל. אולי יש פה ושם הומלס, אני לא אומר שהן, יש. אבל זה נדיר. בישראל יש הרבה חמלה. הרבה חמלה. הרבה מאוד חמלה. בארצות הברית, אתה לא מקבל חינוך טוב מהמדינה. מארץ כן. בארצות הברית, חינוך טוב, אתה משלם $1,000 בחודש לתלמיד. בארץ לא אין דבר כזה. בארצות הברית, אתה רוצה רפואה טובה, אתה משלם ביטוח בריאות מאוד יקר. גם בדרום אמריקה, גם בצפון אמריקה. בארץ יש לך את זה. כי יש חלוקת משאבים לאומית, יותר הוגנת. לגמרי הוגנת? לא, יש לי ביקורת ואני לא אפרט אותה לפניכם עכשיו. אבל היא הרבה יותר טובה.
אנחנו בתהליך חיובי. ואני צריך עוד לשפר. זה נכון שיש מה לתקן, יש לי רשימה של דברים שצריך לתקן. אז באמת לא, הכנתי אותה, הכנתי, ישבנו, דיברנו. יש לי בן שנייה עכשיו חבר כנסת, שהכין תוכנית עבודה, בין השאר בדברים שאת אומרת. אבל חשוב לי לומר שצריך לתקן את הדברים האלה, וזו משימה וצריך להילחם על זה וכו'. אבל מתוך הידיעה שישראל היא מדינה הוגנת, בוודאי ביחס לאירופה, בוודאי ביחס לאמריקה, בוודאי, בוודאי אלף פעמים ביחס למדינות ערב, בוודאי, בוודאי מיליון פעם ביחס לאיראן ולוונצואלה ולצפון הארץ. אני חושב שאחת המדינות ההוגנות ביותר בעולם, אולי ההוגנת ביותר בעולם. עם זאת, יש פה מה לשפר. וצריך להמשיך לשפר, זה עבודה שלי ועבודה שלכם. יש לי שאלה. כן. שמאל וימין, גם ביהדות בכלל, זה בחינות שהן מאוד מהותיות. ולא סתם אני חושבת שימין זה ימין, והשמאל זה שמאל. עכשיו, השאלה כאילו איך זה הגיע לזה, איך זה השתרש, כאילו, אפילו השמאלנים אומרים שהם שמאלנים, זה לא? אומרים שזה... בעולם אומרים שהסיבה היא שזה איך ישבו באספה הלאומית, בצרפת, ישבו משמאל, ישבו מימין, אז קראו להם מימין ושמאל, אבל לפי דעתי זה שטות. מכיוון שזה, ברור שזה שתי אמירות. אחת אומרת, שמאל זה בדרך כלל אמירות, בוא נאמץ את הערכים האוניברסליים, שזה אמירה נכונה. וימין אומר, בוא נאמץ את הערכים שלנו. שזה גם אמירה נכונה. ובחיים כל אחד ידע שצריכים גם רגל ימין וגם רגל שמאל, גם יד ימין וגם יד שמאל. בסופו של דבר אנחנו צריכים את שני הכוחות להשתמש בהם וצריך לאזן ביניהם. ולא למשוך אחד את הקצה גבול היכולת. כי זה לא נכון, אדם לא הולך רק עם רגל ימין ולא רק עם רגל שמאל. ורק כשרגל ימין נטוע בקרקע, רגל שמאל יכול ללכת. ורק כשרגל שמאל נטוע בקרקע, רגל ימין יכול ללכת. בסופו של דבר זה הולך יחד, בתהליך של שיתוף. אבל אנחנו עכשיו לא מסתכלים מלמעלה ועושים איזשהו משהו מהאום. אנחנו חלק מהתהליך. לנו יש תפקיד בימין שמאל הזה. אני לא יכול להגיד, מבחינתי ימין ושמאל שניהם טובים, אז אני שם שתי פתקאות בקלפי, גם נתניהו וגם יש עתיד. זה פשוט פתק שיפסל. אתה צריך לשים פתק אחד. או זה, או זה. בחר. או ימין, או שמאל, זה בסדר. זה לא ש... אני צודק והוא טריפה. לא. לי יש מה לומר, ולא יש מה לומר. עכשיו תורי, מחר תורו. אבל אתה חושב שיש מקום למה שהשמאלנים אומרים? כן. כן. תלוי באיזה מינון. יש בהחלט מקום שאנחנו אמורים להיות בקשר עם העולם, לא רק עם עצמנו. מה זה יש מקום? התורה מלאה מזה שאנחנו צריכים להיות בקשר עם העולם. ולדעת, לבחון איזה ערכים של העולם נכונים, ואיזה ערכים של העולם לא נכונים. בהחלט. אבל לבוא לאמץ את כל הסט, פרי וקליפה ויחד, זה לא. יש, אבל צריך להיזהר עם זה. כשאנחנו בדור שבו מאמצים את כל תרבות יוון, כמו נגיד בזמנות של מתתיהו, אז מתתיהו אומר, תשמידו את כל מה שקשור ליוון. ברור? אבל יש שלב שאתה אומר, יפת אלוהים ליפת ויש כמה בעלי השם. מותר לך לקחת מיפת דברים שהם נכונים. אבל צריך להיזהר עם זה. כי זה מסוכן, כי יש כאלה שאצלהם כל מה שהעולם אומר, זה הופך להיות קדוש, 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 כל מה שאתה אומר, הופך להיות הבל הבלים. אם, תלך דוגמה.
צבעונית. אם אני אגיד מילה נגד הלהט"בים, אתה חשוך, אתה גזען, אתה הומופוב, אתה מזוגן, יש להם סט של קללות ש... אני יודע את זה, כל פעם, אני יודע פעם שאני עולה לשידור ואני אומר את דעתי, אני... יורים עליי תותחים. יבוא מנסור עבאס ויגיד אותם דברים בדיוק. מה יגידו לו? יפה, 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 יפה. למה? כי מה ששלך הוא גרוע, מה ששלו הוא טוב. היה כעת כנס של מרץ בבית ג'אן. וישבו שם גברים בנפרד ונשים בנפרד. כנס מרץ, בבית ג'אן. כפר ערבי? דרוזי, דרוזי. גברים בנפרד, נשים בנפרד. אם אנחנו היינו עושים... מה זה אם? הרצוף באפולה, הופעה של מוטי שטיינמיץ. חרדי. הופעה באולם ששייך לעיריית אפולה. גברים בנפרד, נשים בנפרד. באה גברת דינה זילבר, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, אמרה, גוואלד, אסור, זה תועבה, איך יכול להיות, גברים בנפרד, נשים בנפרד, אסור, אסור, אסור. זה הדרת נשים. אומרות הנשים, אנחנו רוצות. זה שבת בנפרד. לא, אתן לא מבינות מה שאתן רוצות. זה החירות שלי, אני בוחרת בזה. לא, זה לא החירות שלך, את פשוט, הסלילו אותך. יש מילה, הסלילו אותך. שמו אותך על מסלול ו... ואסרו את התופעה. ככה היה. בשם החוק והצדק והיושר. הנה, באותה מפלגה, כשבאים הדרוזים ואומרים, אנחנו רוצים לשבת בנפרד, זה רצונם. רצונם הוא כבודם. אז חדי העין שמו לב לנושא. אמרו להם, מה אתם? תבחרו את הדרך. התשובה היא, מה שאחר עושה זה יפה. משהו שלי, לא יפה. כבר כתב על זה ברל קצנלסון. היה אחד ממנהיגי מפלגת העבודה לפני 100 שנה. מכירות את הדרושה שלו? נקרא לכם את זה. זה פשוט משהו מכונן. נראה אם אני מוצא את זה. אמצא מיד. יש עם בעמים, כותב, אשר בניו הגיעו לסילוף כזה, שכלי ונפשי, שכל מה שעושה עמם, כל יצירתו וכל יסוריו, הם בזויים וסנויים. וכל מה שעושה אויב עמם, כל שוד וכל רצח וכל אונס, ממלא את ליבם רגש הערצה והתמכרות. זה זה, אה? תחזור. הדברים ברורים. וכאן בארץ ישראל נדבקו בו חיידקים של שנאה לעצמו. על תדי כך שיראה את הגאולה בנאצים הפלסטינים, שהצליחו לרכז כאן בארץ את האנטישמיות הזואולוגית של אירופה עם תאוות הפגיון של המזרח. מי כותב את זה? לא בנגדיר. ברל קצנלסון, אחד מהוגי הדעות שמפלגת העבודה. הוא אומר, איך יכול להיות? הוא כותב את זה על יהודים שהריצו את הרצחנות של הבולשוויקים ברוסיה. ואיך איך, הם עושים פרעות ביהודים, איך הם מעריצים אותם? אבל יש עם, עלינו, מדבר, שבועט בבאר מים חיים שלו, ומעלל את כל הבורות הנשברים של הזרים. זה לא חדש להיום, זה סיפור לפני אולי 100 שנה, אבל סיפור כואב. ברוך השם, הדברים של ברל קצנלסון נשמעו, ואנשים בדור ההוא התפכחו מההבל הזה. וברוך השם, כבר סטנדרט לא שם משעמים, ואם מישהו יזכיר את זה לזהבה גלאון, אמרתי בדעתי פעם, אם אני אהיה פעם בעימות איתה, אני אזכיר לה את זה. אבל אני יודע מה היא תגיד לי, לא נכון, מה פתאום, יש שקר בזה. ברוך השם שככה הם אומרים, שמתביישים בעברם, שמבינים ש...
צריך להריץ את בער המים החיים שלך, ולא את הבורות הנשברים של עם אחר. תודה רבה לכם. תזכרו שכל מה שלמדנו היום זה הוראות הפעלה. יום אחד אתם תעמדו בצומת הזאת, מה זה, אתם כבר, אולי היום צריכות לעמוד בצומת הזה, אבל ודאי בעתיד, ותצטרכו לעבוד עם ההוראות האלה, עם המתווים האלה, והם חשובים מאוד. בהצלחה רבה.